ראש הממשלה אריאל שרון הובא לבית החולים הדסה עין כרם בירושלים. שרון עבר אירוע מוחי קשה והוא הורדם, הונשם ונותח במוחו. שרון לקה בדימום במוח ולהערכת הרופאים סיכויי החלמתו אינם גבוהים. גורמים בסביבתו מסרו כי הוא היה מבולבל, חש ערפול והתקשה בדיבור. בשלב זה הוא עדיין עובר את הניתוח לאחר שעבר את בדיקות ה-MRI, ששם התגלה שיש לו דימום. כתוצאה מהדימום הזה והיה צורך לנתח אותו כדי להפסיק את הדימום. הרופאים הצליחו להפסיק את הדימום, הניתוח מתקדם יפה, ראש הממשלה מצבו יציב, ברגע שיהיה הודעות נוספות אז נמסור אותם. הייתי רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת ולהעביר מסר חד וברור לכל מי שחושש שאולי יהיה ואקום ולא יהיה ראש ממשלה, או לכל מי שמצפה וחושב שאולי בעקבות המצב הזה, כן, אפשר יהיה לעשות כל מיני פעולות. אני רוצה שתדעו שמרגע שראש הממשלה נכנס לניתוח, ברגע שהוא היה מחוסר הכרה, הסמכויות הועברו בצורה מלאה וחלקה לממלא מקום ראש הממשלה מר אהוד אולמרט. הממשלה מתפקדת היטב, כולל כוחות הביטחון שנמצאו בכוננות רגילה, כך שלא הייתי מציע לאף אחד להתעסק איתנו. מחר בבוקר היה אמור שרון להתאשפז בהדסה עין כרם לצורך צנתור שאמור לסתום את החור שהתגלה בליבו. ראש הממשלה אריאל שרון נאבק על חייו והוא מקבל טיפול קריטי בחדר הניתוח. מצבו מוגדר חמור ביותר והחשש הוא שנגרם למוחו נזק בלתי הפיך. עשרות עיתונאים וצוותי טלוויזיה של רשתות התקשורת מכל העולם נאספו ברחבת בית החולים. במשך שעות ארוכות ציפו כולם בדריכות לתוצאות הניתוח המסובך. הידיעות שהתקבלו בבית החולים אינן מבשרות טובות, תומכיו, מקורביו ועוד רבים אחרים מצפים לנס שככל הנראה לא יקרה.